אנחנו נמצאים בשמורת טבע אחו נוף שברמת הגולן. סוף כל סוף חזרנו לעבוד. שבת ראשונה אחרי הסגר, רבבות ישראלים חזרו אל הטבע, לנחלים הזורמים ואל הפריחות המריבות. פארק הירקון וחוף הים בתל אביב היו עמוסים במבקרים שבאו ליהנות ממזג אוויר אביבי. זהו, סוף סוף אפשר לחזור לחיות. בוא נגיד שזה הדבר הכי שמח שקרה לי בתקופה האחרונה. קבינט הקורונה יתכנס מחר להכריע בשלב הבא של היציאה מהסגר. מתי ואיך יחזרו לפעול הקניונים, חדרי הכושר, אירועי התרבות והספורט והמלונות. במשרד הבריאות חוששים כי פתיחה נוספת של המשק בשלב הזה היא מהירה מדי. ואנחנו עדיין לא סבורים שניתן להקל עוד מעבר למה שהקלנו, הן בתחום מערכת החינוך והן בתחומים נוספים. בעוד בליכוד מצדדים בעמדת משרד הבריאות לפתיחה איטית בכחול לבן, רוצים שהמשק ייפתח כבר השבוע. בדעתי מבחינת נתניהו שיהיה סגר עד שבועיים לפני הבחירות, אבל זה יקר מדי למדינה, זה יקר מדי לאנשים. כשצריך, סוגרים. כשאפשר, נכון לפתוח, והגיע הזמן שאפשר. כדי לאפשר פתיחה מבוקרת של המשק, בימים אלו מגבש משרד הבריאות מתווה שיאפשר הטבות והקלות למחזיקי התו הירוק והמחלימים מהקורונה. כניסות לפעילויות נוספות, כשיפתחו אירועי תרבות ודברים נוספים. אבל לא כולם מסתפקים בהכרזות הממשלה. לאחר שנתניהו הודיע בחודש שעבר על פתיחת עולם התרבות בתחילת פברואר, מה שיקרה ככל הנראה רק בעוד כשבוע, אנשי התרבות כבר הודיעו, כמו שקרה עם בעלי חנויות שפתחו בניגוד לתקנות, כי הם יפתחו את האירועים בעוד 10 ימים. והאומנים התחילו להגיד, שמע, לא מתאים, שמע, לא רואה, שמע, לא זה, שמע, שמע. למה? יש סוג של איזשהו חוסר אמון משווע במערכת. התגובות שקיבלתי הם זה בואכה פורים, ואז יסגרו אותנו, אז מה נעשה? ומה המחויבות שלנו לקהל? ואני מראה להם ואומר להם, תשמעו, הנה, 23 לחודש, זה מתחיל. לצד הירידה הקלה בתחלואה בימים האחרונים, נמשך מבצע חילוץ הישראלי מחול. אבל כפי שמתארת לנו ורה לחמנוביץ' מחיפה, ניהול הטיסות לוקה בחסר. הטיסה הייתה מפוצצת באנשים מכל העולם. הכניסו אותנו למטוס, בואו נגיד, קופסת סרדינים נראתה לי מקום מאוד מאוד מורווח בהשוואה למטוס הזה. היו שם 180 איש, כנראה שהוסיפו שורות, כי אין לי הסבר אחר למה ישבנו בכזאת צפיפות. בדיוק שבועיים לפורים. בשנה שעברה החג הזה היה מוקד להידבקויות נרחבות, ומשרד הבריאות כבר הודיעו כי גם בפורים הקרוב יהיו מגבלות. אנחנו מבקשים מהציבור לא לחגוג את החג, כפי שאנחנו רגילים כל שנה. אנחנו חושבים שהדבר הזה יכול לגרום לעלייה בתחלואה, עלייה קשה, שנראה את הסימנים שלה מאוחר יותר ולקראת פסח.